כל התפתחות עוברית מתחילה באירוע חשוב, בהפריה. נפתח לכן את היחידה שלנו בביקור למרפאה להפריה חוץ גופית IVF במרכז הרפואי שערי צדק בירושלים. מרפאה זו היא אחת המרפאות המובילות בארץ ובעולם בתחום המרגש הזה. תחום המאפשר לזוגות שבדרך הטבע לא מצליחים להביא ילדים להפוך בכל זאת להורים. הליך ה-IVF פותח לקראת סוף שנות ה-70 של המאה הקודמת, ומאז 1978 נולדו כ5 מיליון תינוקות מבחינה. ביחידה הקודמת למדנו שיש הפריה פנימית והפריה חיצונית. ההפריה ביונקים היא תמיד פנימית, חוץ מאשר כאן בהפריה החוץ גופית. הליך ההפריה החוץ גופית מאפשר לנו לכן לחזות בפלא של הפריה והשלבים הראשונים של ההתפתחות העוברית. אירועים שביצורים עם הפריה פנימית כמונו נסתרים בדרך כלל מן העין. אז בוודאי יש לכם הרבה שאלות. מתי נזקקים להפריה חוץ גופית? איך ההליך מבוצע בפועל? מה הסיכויים להיכנס להיריון? אנחנו נפגוש כעת את דוקטור אושרת שוינברגר, מנהלת המרפאה, והיא תענה לנו על כל ותראה לנו איך התהליך מתבצע. שלום דוקטור שוינברגר. הייתי שמחה לשמוע ממך למה אנשים מגיעים להפריה חוץ גופית. זוגות מגיעים ליחידות להפריה חוץ גופית מכיוון שהם סובלים מחוסר פוריות, ולמעשה חוסר פוריות מוגדרת מחלה. והמשמעות שלה היא שהזוגות האלה ניסו בערך בתקופה של כשנה להירות, תוך כדי קיום יחסים לא מוגנים, ולא השיגו הריון. יש סיבות נוספות שפונים ליחידה? הסיבות הנוספות קשורות למחלות והרצון לשמור על פוריות בעיקר. אם הזוגות סובלים מאיזושהי מחלה גנטית שהם לא רוצים להעביר אותה לילדים, לא רוצים ללדת ילדים חולים, או שנולד ילד חולה. כיצד מתגברים על בעיית חוסר פוריות אצל ההורים, אצל הגבר ואצל האישה? התהליך בגדול מתחלק לכמה וכמה שלבים. מתחלק לטיפול בזוג והטיפול במעבדה. אני בדרך הטבע אפרט יותר על הטיפול במעבדה, אבל צריך לזכור שהזוג עובר אבחונים וטיפולים מטיפולים מסוגים שונים עד שהוא מגיע למעבדה להפריה חוץ גופית. הזוג יחד עם הרופא מתכננים מחזור של הפריה חוץ גופית, השראה של ביוץ, של גיוס של כמה שיותר ביציות, ובמועד מסוים שנקבע על ידי הרופא, מתבצעת שאיבת ביציות. ומהרגע הזה אנחנו נכנסים לתמונה. התהליך כולל מספר שלבים רציפים אחד אחרי השני, שהמטרה העיקרית היא להפרות את הביציות, לטפל בהם עד ההפריה, להבחן את ההפריה, את שלב ההפריה, ולעקוב ולתעד את השלבים של חלוקת הביצית ויצירת העובר. אנחנו גם נרצה שבאותה הזדמנות נוכל גם לשמר, בעיקר בהקפאה, עוברים לשימוש עתידי של הזוגות האלה. אתם מזריקים את הזרע לתוך הביצית, או אתם נותנים לו להפרות את הביצית בצורה טבעית? אנחנו מאוד שואפים לתת לטבע לעשות את שלו. והמשמעות של זה, ומה שהיה קיים מאז ומתמיד, מזה 40 שנה, מאז שנולדה ילדת ה-IVF הראשונה, לואיס בראון, זה להדגיר את הזרע עם הביצית, כמות מדודה של תאי זרע עם ביצית, ולתת לביצית לעשות את העבודה. זאת אומרת, לבחור את הזרע שיפרה אותה. אבל מה לעשות שבשביל לקיים את התהליך הזה ואת השיטה הזאת, אנחנו צריכים מינימום של ספירה של תאי זרע ותנועתיות, שבלעדיה זה לא יקרה, ולפעמים יש לנו את התנאים הנדרשים, וזה לא קורה, כי בסופו של דבר זה אינטראקציה בין תאים, אינטראקציה מולקולרית, שיכול להיות שהכל נראה תקין והכל בסדר, אבל היא לא קורית. אז במקרים האלה אין לנו ברירה, אלא ליישם את השיטה השנייה של הפריה חוץ גופית, השיטה שמאוד מקובלת בכל העולם, וזה איקסי, מיקרו-מניפולציה, החדרה של תא זרע לתוך ביצית. בעצם אנחנו עושים את כל העבודה. כיצד מבצעים בדיקות גנטיות לעובר לפני שהם מחדירים אותו בחזרה לרחם? אנחנו אחת מהמעבדות בארץ ובעולם שמבצעים
אבחון גנטי ברמה של העובר, מה שנקרא PGD, וגם אנחנו מבצעים סקירה גנטית, מה שנקרא PGS. ה-PGD מתבצע במקרה שידועה מחלה שההורים נשאים או שנולד ילד לא תקין. הפרוצדורה כוללת הוצאה של תא אחד או צבר של תאים מעובר. היא יכולה להתבצע גם על ביצית בהוצאה של פולר בדי. והתאים האלה נשלחים למעבדה לאבחון גנטי. ובינתיים רוב העוברים שלנו ממשיכים לגדול אחרי הפרוצדורה באינקובטור ומוחזרים למחרת לאישה במידה והם נמצאו תקינים. זאת אומרת, התשובה הגנטית מתקבלת כבר למחרת בבוקר. מהו בעצם תהליך הקפאת ביציות ובשביל מה עושים אותו? האם יש לכם עוד תהליכים שאתם משתמשים באותה טכניקה של הקפאה? מדרך הטבע, היות שהזוגות עוברים פה תהליך מורכב, שהוא מורכב גם מבחינת הזמן שמוקדש לזה, גם מבחינת הפרוצדורות הרפואיות, גם מבחינה כספית. אז אנחנו שואפים במחזור טיפולי להשיג כמה שיותר עוברים. ואת העוברים הנותרים באיכות טובה, אנחנו מקפיאים לשימוש עתידי. הקפאת ביציות נעשית בדומה למטרות של שימור פוריות בעיקר, ולמטרות של שימור פוריות לחולות אונקולוגיות, שיוכלו להשתמש בביציות שלהם בעתיד.